מתחילים בעזור. ההיסטוריה לימדה אותנו שהן נאבקות מצליחות. זה קרה כשהעבדות נאסרה, כשנשים קיבלו זכות הצבעה, וגם פה בישראל, כשישראל הייתה סוף סוף מלבנון, כשעתר לגירוש מבקשי המקלט. אז כן, יש אפשרות אחרת. אפשר לעשות כאן שלום, אפשר לכונן כאן שוויון, לבנות חברה טובה יותר שלכולנו יש בה מקום. אנחנו האפשרות הזאת. בואו נאבק ביחד. ככה עושות היסטוריה.